אחת העצות שרבנו הנחיל ולימד אותנו זה העצה של שיחת חברים. ורואים שהיום על ידי עצת חברים אדם יכול לצאת ממצבים מאוד מאוד קשים, לא נעימים, שבכוח עצמו הוא לא יכול לצאת. אבל על ידי השיחה עם החבר הוא יכול לצאת מזה. כתוב, הגמרא מספרת שהקדוש ברוך הוא אמר ליצר הרע, למלאך הממונה על הגזרות, הוא אמר לו על איוב, הוא אמר לו, מותר לך להעניש אותו, אך בנפשו אל תיגע. בנפשו אל תיגע. ולכן איוב סבל איסורים מאוד גדולים, מיתת הבנים, שריפת כל הממון שלו, צער גדול מאוד שמחלות שעברו עליו. אבל בספר איוב מובא שהיו לאיוב שלושה חברים טובים, והם באו ודיברו אותו וחזקו אותו בכל המצב הזה. שואלים שאלה כזאת, אם הסמך מהם קיבל רשות להכות באיוב בכל, רק לא להרוג אותו, לכאורה למה הוא לא מנע את השיחת חברים? המתרצים על זה ששיחת חברים זה נקרא חלק מנפש האדם. וכשהקדוש ברוך הוא אמר לסמך מהם, אך בנפשו אל תיגע, זאת אומרת, זה בחינה של אל תיגע בחברים שלו. אתה לא יכול למנוע את השיחת חברים. מהסיפור הזה אנחנו לומדים עד כמה שיחת חברים זה כוח כל כך גדול. זה דרך שהקדוש ברוך הוא נתן בדור שלנו להחזיק מעמד בכל הגלים הסוערים של הדור. וכל אחד צריך לחפש חבר או חברים שאפשר לדבר איתם ממה שעובר עלינו, והכל בדרך האמונה, בפרט אם מקשרים את זה לצדיק האמת, זה אור גדול וכוח גדול לעבור את כל העקבות הדמשיכה. תירשמו לערוץ של הרב וישארו מעודכנים.